מה נשמע אנשים? חג פורים שמח. רציתי להראות לכם מה שביבר בנה, תראו. בואו תראו איתי, בואו תראו מה ביבר בונה. תראו. זה בית בשיטה האמריקאית, חבל על הזמן. תראו עוד איזה בית שביבר בונה. עכשיו הוא רוצה לגייס לו משקיעים. ויש לו קצת בעיה. הוא לא יודע איך להתנהל, איך להתחיל לגייס, מה הנטוורקינג, מה המיסוי על כל החרא הזה. בוג'רס, איך ביבר עכשיו יעלה מזה, מהבתים האלה, ביבר עכשיו מחליט שהוא בונה קבוצה. הנה קבוצה, תראו, זה מה שביבר רוצה לקנות, לבנות את הבניין הזה. איך ביבר עושה את זה? שלום לכולם, מה יום רגלבוע. איך ביבר עושה את זה? על ידי דבר אחד קטן. הוא ב-14 לאפריל מגיע למיטאפ. למה? אחד זה נטוורקינג, שתיים, יש שם את העורך דין שמתעסקת עם ה-Operating Agreement וליווי משקיעים. יהיה יזם שיסביר לו איך מנהלים ואיך מגייסים בכלל את כל מבית כזה קטן, מפליפ אלא מולטי פמילי. איזה מולטי פמילי? מה זה? זה שכונה של מולטי פמילי מה שיש שם. מה אתם אומרים? כל מי שאיתי, אתם נרשמתם? תרשמו. ב-14 לאפריל, בלכי, ברחוב הלכי 31, בבני ברק, שם אנחנו נהיה, עם פינת של מיסוי ישראלי ואמריקאי, ואנחנו, בגלל שלוקחים מקום יותר גדול, אז צריך כבר יותר אוכל. האוכל אתם, כולכם זרלתם פעם שעברה, אני אפילו לא טעמתי כלום, אפילו לא גרגר. אז כל מי שבא לעשות איתי, וליאור לוסטי כמובן ידבר קצת על מולטי פמילי, כל אלה שמאחורה, זה גם מולטי פמילי, מה אתם חושבים? זה יחידות דיור, זה מולטי פמילי בערך גם 72 יחידות דיור, רק לא פרוס, בלגובה. מה אתם אומרים? אתם שמה? כל מי שיצטרף, אתם תהיו? יאללה, נראה אתכם שמה והכל יהיה בסדר. הילדים של ביבר קוראים לו כמו שאתם שומעים. יום מקסים.